אדם שיש לו שנאת חינם, הוא קם בבוקר עם שנאה, אוכל ארוחת בוקר עם שנאה, הולך לישון צהריים עם שנאה, קם עם שנאה, הולך לישון בלילה עם שנאה, מדבר עם אשתו שנאה, כל רגע ורגע בחיים שלו, בורא עולם צא החוצה, אני רוצה לפגוע בו בחזרה. אני שונא אותו ואני רוצה להרע לו. אומר הבן של הרמב״ם, זה כפירה מוחלטת באלוהי ישראל, אבל מבוקר, וזה לא נפילה. כשבבית ראשון היו חוטאים באשת איש, יש לנו משהו יותר חמור מזה? לוקח את אשת חברו הפושע הזה. זה נורא. על הסיפור הידוע, אני לא רוצה לספר את זה, על הנגר והבר נגר, שבגללו חרב בית המקדש. הגמרא אומרת על שלושה סיפורים שבגללו חרב בית המקדש. על אותו נגר שהייתה לו אישה יפה, צדיקה וטובה, והעוזר שלו, שלא ידע לשמור על העיניים שלו, ועוד מעט נמצא מה השורש של זה. מה השורש של בן אדם שמסתכל על אשת חברו? זה לא קורה סתם. אנשים חושבים, טוב, יש לי יצר הרע. אני מסתכל על אשת חברי. לא, לא צדיקים שלי. זה חוסר באמונה. מה קשור? זה שהוא מסתכל על אשת חברו ואין לו אמונה? עוד מעט נלמד. כשאתה מסתכל על משהו של מישהו אחר, זה לא בגלל שיש לך יצר הרע, זה בגלל שאתה לא שמח בחלקך. שאתה לא שמח באשתך. כי אתה לא יודע שאלוהים נתן לך אותה. ואתה מחפש בחוץ. זה לא קורה סתם שאתה מסתכל במרפסת של החבר שלך, אם הוא בנה קרמיקה או לא עשה קרמיקה. זה לא נובע מסתם, פתאום המוח שלך רץ לכיוון הזה. משהו אצלך לא בסדר, נשמה, אם אתה מסתכל על החבר שלך. אתה יודע מה לא בסדר? אתה לא שמח בחלקך. אתה לא יודע שהאלוהים נתן לך את המרפסת שלך, מה אתה מסתכל על מרפסת אחרת? שאיפה שאתה נמצא היום זה בורא עולם שם אותך שם, והכי טוב בעולם, מה אתה מחפש דברים אחרים כל הזמן? זה סיפור מדהים, אומרת הגמרא, אותו נגר, בר נגר, העוזר של הנגר, שם עיניו באותה אישה, רצה אותה, חשק בה. הוא עבר למעשה, והתחיל ללכלך עליה אצל בעלה, ואמר לו, בוקר וצהריים, אני ראיתי אותה מסתובבת במקומות לא צנועים, ראיתי אותה מדברת עם גברים, ראיתי אותה מסתובבת בלי כיסוי ראש במקום מסוים. והוא מתמלא ומתמלא ומתמלא, ובסופו של דבר הוא החליט לגרש אותה, אבל לא היה לו כסף, כי בכתובה שהוא כתב לה היה סכום גדול מאוד. הוא בא להתייעץ עם החבר שלו, עם העוזר שלו, ואומר לו, תשמע, אני הבנתי את הדברים שלך ואני מודה לך שהצלת אותי, אבל אין לי כסף בשבילה. אמר לו, אחי, אני איתך עד הסוף, אל תדאג, אני אתן לך כסף לכתובה שלה. נתן לו הלוואה על סכום הכתובה והוא גירש אותה. כמובן שמיד לאחר הגירושין הלך, פיתה אותה והתחתן איתה. ויום אחד דופק לו בדלת לנגר ואומר לו, צדיק, מה עם החוב? אין לי כסף לשלם. אני אעשה לך חסד. עוד חסד אני אעשה איתך. בוא תהיה משמש אצלי, תהיה עבד אצלי, בתמורה לחוב. ספר את הגמרא שהוא יושב, הוא יושב על קורסה, ואשתו יושבת על קורסה. ואותו בעל, אותו נגר, עומד ומשרת אותם. אמרו לו, תמזוג לנו כוס של יין. נעשה לחיים, לכבוד החתונה. והדמעות שלו התערבבו ביין. באותו רגע נחתם דינה של ירושלים. כשהדמעה שלו ירדה לתוך כוס היין, נחתם דינה של ירושלים להיחרב. לא בגללו, בגלל טיפש אחד לא מחריבים את ירושלים. בגלל שאף אחד לא קם עליו וזרק אותו מכל המדרגות. בגלל שכולם שתקו כשראו את העוול הנורא שעשה הפושע הזה. היו צריכים לקחת אותו ולזרוק אותו מחוץ לחומות ירושלים. חוצפן, אתה תהיה בתוך ירושלים אחרי שעשית מעשה כזה? שתקו. אותו דבר עם קמצא ובר קמצא. בגלל קמצא ובר קמצא אתה מחריב את ירושלים? יש בן אדם טיפש רשע שעשה כזה מעשה, אתה מחריב לי את ירושלים? ישבו שם כל גדולי הדור ושתקו. זה היה דבר של בנוהג שאפשר לבזות החבר, לשפוך לו את הדם, וכולם שותקים. על זה נחתם ירושלים.